דיברנו על זה אתמול, אם אתה יכול אתה תעשה גבר אחד מאוד מאוד מוכשר, אבל אני ניסיתי ולא הצלחתי. ניסיתי ולא הצלחתי. הצלחתי עד האמצע, לא הצלחתי יותר. מה? זה לא מתחיל מישהו ש... לא, רגע, בלי לשבור אותו, בלי לשבור את הרופה. זה היה הרעיון. פשוט שהכל עד הרצפית יהיה את כל כך לא תופשת. אני לא הצלחתי. וואו!